אוקיי, חברים, הגענו למצב שאנחנו יכולים להפעיל את ה... לפתוח את המפגש. שלום לכולם. אני מבינה שאני... הנה, עכשיו אני גם יכולה לראות את עצמי. ברוכים הבאים. שלום חגי. אני לא רוצה, לא מתכוונת להציג אותך, מפני שבעצם אנחנו... כללנו את התקציר הביוגרפי שלך בהודעה. מה שאני רוצה לספר לחברים זה למה מבחינתי, למה זימנתי אותך בעצם להרצות בפנינו. פשוט כי לפני כמה שנים טובות, אני חושבת שזה למעלה משלוש שנים, הרצה בפני חברי העמותה, אם אני זוכרת נכון, זה היה בסניף חיפה, ואחר כך זה היה בסניף נוסף אחר שלנו, מר דוד ליסבונה. בין השאר, מר ליסבונה ציין, שמשפחתו הגיעה לעזה, וכשהם נאלצו לעזוב את עזה, הם לקחו איתם את שערי בית הכנסת מעזה והעבירו אותם לחברון. כשנזכרתי בסיפור הזה, שאלתי את עצמי, איזו קהילה יהודית הייתה בעזה? ממתי? למה הם נאלצו לעזוב? איך אנחנו יכולים למצוא חומרים על הקהילה היהודית בעזה? ואז החלטתי לפנות, לחפש מי שיכול להרצות לנו על הקהילה היהודית בעזה, והמוזיאון בגוש קטיף, איך קוראים למוזיאון ההוא? מרכז מורשת גוש קטיף. יפה, מרכז מורשת גוש קטיף, המליצו עליך, והנה אתה כאן, ואנחנו מבקשים לשמוע על הקהילה היהודית בעזה. בבקשה, טוב. חגי. ערב טוב לכולם. אז אני באמת חקרתי לעומק, אתם יכולים לראות בעמוד הראשון של המצגת, זה שער הספר שכתבתי, קהילה יהודית בעזה, שסוקר את כל ההיסטוריה של עזה, שנעבור אליה פחות או יותר מתקופת האבות ועד ההתנתקות, אבל אנחנו לא נדבר על ה... כל כך אנחנו נתרכז בתקופה קצרה יותר. הסיפור הזה שאת פתחת, עירית, אנחנו נגיע אליו, מתי זה היה שהם לקחו את הדלתות בית הכנסת לחברון. נתחיל רגע רצועת עזה, זה בסדר? התחלף הדף? בוא נמשיך ככה. עכשיו זה עובר, עכשיו עבר ל... טקסט. Okay. אני אתחיל את הזו. נתחיל בנושא של חבל עזה, שומעים אותי טוב כולם? בכל הפסוקים בתנ״ך שמדובר על חבל עזה, תמיד יש צירוף למילים עד עזה. אתם רואים למשל את המילים באי גבול הכנעני, מצדון בואכה גררה עד עזה. והאבים היושבים בחצרים עד עזה. ויקם יהושע מקדש ברנע ועד עזה. אגב, גררה, עלתה התמונה שהעליתי עכשיו? שפר נחל עזה או נחל גרר, אתם רואים? כן, כן. נחל עזה, וזו תמונה שאני צילמתי, זה השפר של נחל עזה ליד עזה, הוא ההמשך של נחל גרר. זאת אומרת, שוב בפרשת נוח כתוב, היא גבול הכנעני, מצדון, באחה גררה עד עזה, גררה זה גררה, זה האזור הזה של חבל עזה. ועל המדיינים שציקו לישראל מסופר, ויחנו עליהם וישחיתו את יבול הארץ עד בואכה עזה. בספר מלכים מתאר על שלמה המלך, כי הוא רודה בכל עבר הנהר מתפסח ועד עזה. ועל חזקיהו, הוא היכה את הפלישים עד עזה, תמיד הצירוף הזה. עד עזה, וזה לא מקרי, כי עזה היא הגבול הדרומי מערבי של ארץ ישראל. הנחל הזה, שאנחנו רואים את נחל גרר, הוא בעצם הגבול הטבעי שמחלק בין מצרים לבין ארץ ישראל. הגבול שאנחנו מכירים היום, גבול רפיח אילת, הוא גבול מלאכותי שנקבע ב-1906 בחלוקה של הבריטים והטורקים. ולכן, כיוון שחבל עזה, הוא אזור של גבול, אז תמיד מופיע עד עזה, כי הוא התיחום.
לכן הוא גם היה לאורך כל ההיסטוריה אזור של מלחמות. ואנחנו נראה עד כמה ההיסטוריה היהודית ומושפעת מהמלחמות, כי כל אחד מכובשי ארץ ישראל שבאו מכיוון מצרים לכבוש את ארץ ישראל חייב לעבור בעזה. מפרעו המנחוטב דרך אלכסנדר מוקדון ונפוליון והצבא המצרי במלחמת, הצבא הבריטי במלחמת העולם הראשונה, והצבא המצרי במלחמת העצמאות, הם תמיד חייבים לעבור דרך עזה, זה שער הגבול, לכן תמיד יש עזה אזור של מלחמות. אגב, במאמר מוסגר, עזה גם היה השער הימי של ארץ ישראל, תקופה ארוכה, נמל עזה, שימש כנמל הראשי לייצוא הבשמים, שהגיעו מאזור סעודיה, מאזור הבשמים, דרך הכביש שהוביל מאזור עציון גבר לעזה, ומשם בייצוא לאירופה, וגם הוא היה שער האווירי של ארץ ישראל, לא ניכנס לזה, אבל שדה התעופה הבינלאומי של ארץ ישראל, הראשון היה בעזה, היום מנחת קרני. הנביאים מתארים בצורה מאוד קשה את עזה. הנביא ירמיהו אומר, בא כורחה אל עזה, זאת אומרת, בתי עזה יהרסו ויחרבו. עמוס אומר בזעם, בשלחתי אש בחומת עזה ואכלר מנותיה. צפניה מנבא, כי עזה עזובה תהיה. זכריה אומר, ועבד מלך מעזה והכרתי גאון פלישתים. נביאי ישראל מאוד לא אהבו את עזה. כל הפסוקים האלה, עם העובדה שבתנך עזה היא אחת מחמשת ערי פלישתים, ואין התיישבות יהודית בעזה. עזה איננה חלק אפילו לא מנחלת השבטים במלחמה שחולקו בידי יהושע בן נון, נתן לעזה את הדימוי הנוכרי הזר, שאנחנו מכירים אותו עד היום, הדימוי הפלישתי או הפלסטיני, שזה היה אגב אותו שורש של מילים. האחיזה היהודית הראשונה בעזה מתחילה בתקופת החשמונאים. ספר חשמונאים מציין, מצליחים, זה התחלף הדף. חשמונאים א', כתוב, ויצא יונתן מירושלים, ויעבור בכל הערים אשר מעבר לנהר, וינרו אליו כל שלפי חרב מארץ הרם, ויבואו לזאתו, ויעבור משם עזתה. וימענו אנשי עזה לתיתו בו העירה, ויצור עליה, ויבאר אש במגרשה, ויקח את שללם, ואז ויקראו יושבי עזה לשלום, ויען להם יונתן שלום, וימחר מבני קציני העיר לבני ערובה, וישלחם ירושלימה, נוכל פה איזה קשר בין עזה לירושלים, יונתן יוצא מירושלים, שולח את אנשי עזה לירושלים, וגם ההתיישבות הראשונה, בעצם של יהודים, מתחילה באותה תקופה, תקופת החשמונאים. על אותה תקופה, על התקופות האלה, אני אקפוץ מתקופה לתקופה, כי הממצאים הם לא מלאים, בניגוד לתקופות מאוחרות, שם נראה שיש הרבה הרבה יותר ממצאים, אבל במסגד הגדול של עזה, עד לפני 30 שנה, אני צריך להגיד למה לפני 30 שנה, הייתה כתובת, אתם רואים את הצילום שלה, היה כתוב שם חנניה בר יעקב, בעברית, עם ציור של מנורה, אתם רואים את המנורה במרכז הציור, ושופר ולולב, זה היה, היא היום לא קיימת, כי שהתחילה עוד האינטיפאדה הראשונה, ב-87, ב-35 שנה, הערבים נכנסו ועם פטישים ניפצו את זה. זה היה אבן בתוך המסגד, בתוך הג'אמה אל כביר, המסגד הגדול של עזה, הרסו את הממצא הארכיאולוגי הזה, אבל מה שמעיד לדעת החוקרים, שהמסגד היה כנראה על מקום של בית כנסת, או שזה הובא, היה עמוד שי שהיה של בית כנסת, ולכן יש את הכתובת הזאת בשפה העברית שהייתה בתוך המסגד, אמרתי כבר לא קיימת, כי בתי כנסת בעזה אנחנו מכירים. ב-1965, שנתיים לפני מלחמת ששת הימים, המצרים רוצים להקים קזינו בעזה, הם עדיין, סליחה, שולטים בעזה, ותוך כדי חפירות הקזינו הם מגלים רצפת פסיפס, עם כתובת ביוונית, אבל עם כל מיני ציורים של בעלי חיים ועצי זית וגופנים, עם דמות פורטת בנבל, ומצליחים לקרוא כתוב למעלה דוד בעברית. הכתובת יונם ביוונית, אבל התרגום שלה הוא, אנו מנחם וישוע בני ישי המנוח, סוחרי עצים, כאות הערצה לאתר הקדוש ביותר, תרמנו את הפסיפס הזה בחודש לאו שנת 569. עכשיו, חודש לאו שנת 569, זה לוח שנה עזתי, שהוא משהו כמו התחיל 50 או 60 שנה אחרי
לוח הגרגוריאני שאנחנו מכירים, זאת אומרת, מדובר בשנת בערך 509-510, זה אומר תחילת המאה השישית, זה סוף התקופה הרומית-ביזנטית, וזה מעיד שהיו יהודים בעזה. עכשיו, הפודקאסט הזה היה על שפת הים של עזה. לא ברור כמה הוא שירת קהילה, הייתה כנראה קהילה קטנה, כאחד לא היה בכנסת, אבל בעיקר היה לשימוש יורדי הים, כי כשיש יהודים, יש סוחרים, זה היה תקופה שהרומאים גירשו את יהודי עזה והם חזרו. כשהם גירשו, אז כנראה גם באותה תקופה, גביניוס הנציב קבע את הלוח הזה. בכל אופן, היהודים שחוזרים, ויהודים שיש מסחר ויש סוחרים, יש גם יהודים. וזה היה בעיקר בכנסת לסוחרים שהגיעו באוניות לנמל עזה. אמרתי, עזה היא גם הייתה השער ימי של ארץ ישראל, והיה להם שם בכנסת בתוך הקהילה היהודית הקטנה שהייתה בסוף התקופה הרומית-ביזנטית. מימי הביניים יש לנו, אני קופץ חזרה לימי הביניים, קצת מקצר, יש לנו הרבה מאוד תיאורים של נושאים יהודים ונוצרים, בעיקר הנוצרים הצליינים שעושים מסעי צליינות לארץ הקודש, אבל אני אקח דווקא את היהודים שמספרים מה קורה בעזה ומה קורה עם יהודי עזה. רבי משולם מוולטורה מגיע בקיץ שנת רשמן א', יולי 1481. מספר ככה, עזה קוראים אותה ישמעאלים גזה, והיא ארץ טובה ושמנה ופירותיה משובחים מאוד. ולשם נמצא לחם ויין טוב, אף כי היינות אינם עושים אלא היהודים. אגב, לא קשה להבין למה, המוסלמים אסור להם לשתות שחר, להזכיר לכם. מוסלמי אסור לשתות יין, אז את היין עושים היהודים. היא מוקפת ד' מילין ואין לה חומות, והיא סמוכה לים כמו ו' מילין, ובבקעה יושבת, ויש בה עם רב ככל אשר על שפת הים. אגב, לקוח פסוק בספר בראשית, כן? ההבטחה של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. וכמו סמך 60 בעלי בתים יהודים, וכמו כן ד' בעלי בתים שומרונים, והם יושבים בשיפוע הארץ בראש היודאיקה, יודאיקה זה התל, הבית מגלילה, והיה דר בתוכה שמשון הגיבור. וסמוך לשם מעט כמו שמינית מיל בתוך עזה, גם כן ברום הארץ, ראיתי החצר הגדול אשר הפיל בחוזקו ובתוקפו. מאוד מעניין, מגיע יהודי ב-1481, ה-115, והיהודים יודעים להצביע על מה שהם יודעים כבית שבו, לפי המסופר בספר שופטים, שמשון הפיל את המקדש הפלישתי על כולם, ושם הוא גם נהרג. והוא ממשיך לספר, רבי משולם ולטורה, יהודי איטלקי, והבתים הם עדיין חרבות ושוממות, כי יראה כי החצר הוא היה דבר גדול לפי מה שיראה עד היום הזה. ואז הוא ממשיך, בעזה יש כמו נון בעלי בתים, בעלי מלאכות וגם בהם נכבדים, ויש להם את כנסת יפה וקטן וקרמים, בשדות ובתים, וכבר התחילו לעשות היין חדש, וכיבדו אותי ביותר, ובפרט רבי משה בן רבי יהודה ספרדי, הוא כבד פה מעט, ורבי מאיר ספרדי צורף, והיהודים יושבים ברום הארץ שרוממם השם, ובית לילה ברום הארץ בראש היהודאיקה. עכשיו, כמה הסברים על הזו? קודם כל, אנחנו דיברנו על רבי משה בן רבי יהודה ספרדי, נכון? עכשיו, לנו נשמע כזה מאוד טבעי, כמו שיש לנו ספרדי. אבל בואו נשים לב, מתי, באיזה שנה הוא היה שם? 1481, זה 11 שנה לפני גירוש ספרד. זאת אומרת, לא ברור איזה ספרדים הגיעו, כי גירוש ספרד היה רק ב-1492, כפי שאנחנו יודעים. דבר נוסף, הוא מספר על, כבר התחילו את השדות והקרמים והגפנים. אני רוצה לספר לכם סיפור אישי שלי, אני לפני 40 שנה גרתי בנצרים, והיה לנו שם שטח אדמה, שהיה שם קרם ענק, התברר שדווקא האדמה החולית של עזה, היא מאוד מתאימה לגידול קרמים וגפנים. וזה היה אומנם קרם של הערבים שהיו שם, אנחנו לא נגע בהם, הם באו, היו באים לבצור את הענבים שלהם, אבל ראינו שם, ראינו איך בחולות של עזה אפשר לגדל ענבים, וזה מקבל פה את החיזוק הזה עוד מהמאה ה-15, שהיהודים שם, יש להם שם קרמים והם עושים שם יינות. רבי עובדיה ברטנורה מגיע ב-1488, מגיע 7 שנים אחרי רבי משולם מוולטורה, וגם הוא מספר, ראיתי בעזה הבית אשר הפיל שמשון על פלישתים, כפי מה שסיפרו לי היושבים בארץ מן היהודים, ובעזה היום כ-70 בעלי בתים רבנים,
ושני בעלי בתים שומרונים, ולא ראיתי שם קראים. ישבנו בעזה 4 ימים, ושם היום רב אשכנזי, נקרא רבי משה מפרגה, כנראה הגיע מפרג, אם זה שמו, אבל הוא מספר, אשר ברח מירושלים, והביאנו אל ביתו בעל כורחי, והייתי עמו כל הימים שישבתי בעזה. וביום השבת באו כל זקני הקהל והפרושים לסעוד עמנו, ובהביאו שישי ענבים ופירות כמנהגם, שתינו 7 או 8 כוסות קודם אכילה, והיינו שמחים. שוב, גם הוא מתאר את האכילה עם השתייה, כן, הביאו 7-8 כוסות, עם השישי פירות, ענבים ופירות, ממד עם הקרבים של עזה, והיו שמחים. עכשיו עוד נקודה, גם הוא מספר שהוא ראה את הבית אשר יפול שמשון על הפלישתים. אני, כשהתחלתי את המחקר שלי על יהודים בעזה, הגעתי לאחד מיהודי עזה, שעוד מעט נספר עליו, יוסף מרגולין, היה איש רמת גן, והוציא לי המון המון תמונות שהוא שמר באלבום שלו מעזה, ואחת התמונות היה הבית הזה, ומאחור, מאחר התמונה היה כתוב קבר שמשון. זאת אומרת, גם הם כבר בתקופה הרבה הרבה יותר מאוחרת, הם גרו שם בתחילת המאה ה-20, הם כבר ידעו גם שהיה שם איזה מין בית שזוהה כקבר שמשון, אין לי מושג היום איפה הבית הזה נמצא בעזה. עוד דבר שהזכירו קודם את היודאיקה, את התל, בעזה, עזה עיר מישורית, עיר חוף, אבל יש באמצע עזה תל, שבראשו יש בית כנסת שתכף אנחנו נגיע אליו, ששם כנראה היה בראש התל, יש שם שכונת חרטל יהוד, שכונת היהודים. אני אדלג רגע ספר בעלי ברית אברהם, שכתב סבו של החידה, החידה היה חיים יוסף דוד אזולאי, הוא מספר, הוא כותב, כן, זה הסבא שלו אברהם אזולאי, הוא מספר כ300 שנה היה הספר הזה, אני אדלג תראו את השורה האחרונה, הספר הזה נכתב בעיר עזה, תיבנה ותיכונן במהרה בימינו אמן. רבי, הסבא של החידה יושב שם בעזה, אברהם אזולאי, וכותב את הספר בעיר עזה. במאה ה-16, אחד היהודים המפורסמים בעזה הוא רבי ישראל נג'רה, שהוא היה הרב הראשי של עזה, חיבר את השיר שאנחנו רואים כאן, יריבון עלם ועלמאיה, מה ששרים כל בזמירות ליל שבת, במשפחות הדתיות שרים את הפזמון הזה, יריבון עלם ועלמאיה, אנטום מלך מלך מלכיה, הראשי תיבות יכולים לראות את האחרוסטיקון, זה ישראל, יריבון, שבחים, רב רבין, אלאה, למקדשך, כי הוא כתב, הוא עושה את הראשי תיבות על שמו, ששמו היה רבי ישראל נג'ר, הוא היה רב הראשי בצפת, הוא היה מגורי הערי, ואחרי זה היה בדמשק, ואחרי זה עבר לעזה, בנו גם היה הרב הראשי של עזה, אבל נכדו כבר יצא לתרבות רעה. הוא כבר התערב עם אחת הפרשיות הקשות בהיסטוריה של עם ישראל, שנקשרה גם להיסטוריה של עזה. והיא קשורה באדם הזה, ששמו שבתאי צבי. שבתאי צבי היה יהודי ירושלמי, שהיו לו כאן הזיונות משיחיים, והוא שלחו אותו להתרפא אצל האדם הזה שהיה גר בעזה. קורא לו רבי אברהם בנימין נתן בן חיים אלישע האשכנזי. ואנחנו כולם מכירים אותו בכינוי המקוצר שלו, נתן העזתי, שהוא היה בעזה. ונתן העזתי, במקום לרפא שבתאי צבי, הוא הופך להיות עוסק אליו, והתחיל, התמזג, כן, זרם עם החגיונות המשיחיים שלו, והם החליטו שהוא המשיח, והכתרת שבתאי צבי למשיח הייתה בבית הכנסת בעזה, לא זה שראינו על חוף הים, היה עוד בית כנסת בראש התל של עזה, תכף נדבר עליו, שהיום יש עליו כנסייה יוונית, ושם הוא הוכתר למשיח, וכמובן שהתברר אחר כך שהוא היה משיח שקר, וזה כמובן היה אחד המפלות של העם יהודי, משיח השקר, אבל גם של יהודי עזה. כי בעקבות הסיפור הזה, היה מאוד מאוד לא נעים להיות עזתי. העזתיות נדבקה לשבתאות, ואנחנו רואים באותה תקופה שיש ירידה מאוד רצינית במספר יהודים בעזה. אנחנו רואים כבר לתקופה הטורקית, המאה ה-16, השלטון הטורקי, יצחק בן צבי, מי שהיה נשיא מדינת ישראל השני, שחקר, כתב ספרים על העדות והתולדות, העם היהודי בגולה, בעיקר המוצאים שלהם, הוא חקר גם את נושא יהודי עזה, כשהוא למד משפטים בטורקיה, הוא הגיע לארכיונים ובדק את רשימת משלמי המיסים,
באותה תקופה מעזה, בגלל שיש ירידה מאוד רצינית במספר היהודים. מי שמחדש את הקהילה היהודית בשנת 1715, הוא יהודי בשם קסטל. תראו, הוא כותב ספר שנקרא שיר השירים. אפשר לראות שהוא כותב בפתח של הספר, זה ספר של שיר השירים, תרגום עם ערבי, הוא עתק מחדש. כתבתי אותה פה, עזה תיבנה ותיכונן במהרה בימינו, בשנת התאה ליצירה. התאה זה 1715, בחודש שבט, אני הצעיר שמואל לבן אדוני, אני הישיש, החכם, נעיז מירות כבוד תורתו, משה קסטל, השם צורר, השם איזה כנה לכתוב ספרים ואין חקר, כן יהי רצון. מי שנתן לי את הצילום הזה, זה אחד מצאצאי אותה משפחת קסטל, רואים אותו בתמונה, זה אותת אלוף במילואים יוסף קסטל, זיכרונו לברכה, הוא כבר נפטר, הוא היה מושל עזה בשנות ה-70, ואנחנו מאוד מעניין לראות שאנחנו את משפחת קסטל, אנחנו מוצאים בעזה ובחברון. גם בחברון יש את בית קסטל. זאת אומרת, יש את הקשר הזה שהוא בין יהודי עזה וחברון, ופה אנחנו הגיעים לסיפור שאירית פתחה איתו. יהודי עזה, הקשר בין יהודי עזה וחברון, מצא בזה שבעזה, אמרתי, זה היה עיר של מלחמות, הייתה עיר גבול, כל הזמן מלחמות, וכאשר, ולכן הצו הביטחוני הראו שם היה די רעוע, לאורך תקופות ארוכות, וכאשר בעזה היה מצב ביטחוני רעוע, היהודים היו עולים למצוא מקלט בחברון ההררית, שהיא כמובן בהר בדרך כלל היא הרבה יותר מוגן. אבל בקסבה של חברון היו פורצות המון פעמים מחלות. הדחיסות בקסבה, הצפיפות שם, הייתה גורמת להמון מגפות, ואז היהודים היו יורדים לנשום אוויר צח על חוף ימה של עזה. ולכן אנחנו רואים את התנועה הזאת, זה הרבה מאוד משפחות, גם אצל משפחת אזולאי, אצל החידה, שגם היה בעזה ובחברון, גם אצל משפחת קסטל, שאמרתי, יש גם בית קסטל בחברון ובעזה, וגם בסיפור של דלתות בתי הכנסת, וזה אנחנו מגיעים לשנת 1835. אנחנו יודעים הרי שהטורקים שלטו על הארץ 400 שנה, נכון? מ-1517 עד 1917 הכיבוש הבריטי. אבל באמצע הייתה להם הפסקה של 9 שנים, של כיבוש מצרי, כשאיברהים פאשה, בנו של מוחמד עלי, ב-1831, כובש את ארץ ישראל ל-9 שנים, עד 1840, שהטורקים כובשים מחדש את הארץ. ב-1835, השלטון המצרי של ארץ ישראל מחליט לבנות מסגד במג'דל, באשקלון של היום, והוא לצורכי חומרי בנייה מפרק את בית הכנסת של עזה. בית הכנסת לא זה שהיה על הים, אלא זה שהיה בראש התל. יהודי עזה שנמצאים בחברון, אותה משפחת לסבונה, שירית הזכירה, ממהרים לעזה, מפרקים את הדלתות של בית הכנסת בעזה, ומעלים אותם וקובעים אותם בבית כנסת אברהם אבינו בחברון. הדלתות אלו הושמדו בפרעות תרפ"ט, שפגעו גם בעזה, גם בחברון, נדבר על זה. זאת אומרת, אין לנו מושג גם איפה הדלתות האלה, אם הם נגנבו, אם הם נשרפו, הם נהרסו, לא ברור, הם נעלמו, מאז פרעות תרפ"ט, מאז אין לאף אחד מושג איפה הדלתות הללו נמצאות. מי שמחדש את היישוב היהודי בעזה ב-1886, זה היהודי הזה שאתם רואים בו בשם חכם ניסים אלקיים. הסיפור הוא מתקשר לאדם בשם קלונימוס ויסוצקי, בעל מפעל התה המפורסם תה ויסוצקי. ויסוצקי שהיה מראשי חובבי ציון, מגיע לארץ ישראל ב-1885, ומעלה הצעה, 1885, להזכיר לכם, אנחנו בתקופת העלייה הראשונה, שמתחילה 3 שנים קודם, 1882, תף רמ"ב. אבל העלייה הראשונה היא עלייה חקלאית, זו העלייה שמקימת המושבות החקלאיות. אבל ויסוצקי שם לב שלא כולם, לא כל היהודים מתאימים להיות חקלאים. מה לעשות? יש כאלה שלא יכולים להיות חקלאים. והוא מעלה רעיון להקים גרעינים יהודים בערים ערביות כדי לחדש את היהדות בערים הללו. והוא מונה רשימה, הוא מכנס את ראשי היישוב שהיו באותה תקופה, מוריאל, בן יהודה, הרב אלקלה, חבורה שהיו שם מההנהגה באותה תקופה. והוא מציע להם
להקים את הגרעינים הללו, הוא מדבר על ערים כמו לוד, רמלה, יפו, אקו, רבת עמון, צור וצידון. זאת אומרת, זאת ארץ ישראל שהוא מכיר. ואחת הערים שהוא מציע זה עזה. בסופו של דבר מתגבשים שלושה גרעינים. הגרעין הראשון יוצא ללוד, ומקים... אצלי נעלמה תמונתו של חגי, המצגת עדיין. לא רק אצל עזה. יהודים ספרדים שיושבים ביפו, בשכונת נווה צדק, וחכם... לפני זה 40 שנה, בבית משפחת אלקיים בעזה. בואו נראה מה כותב ב-1885, מספר משה מני, תושב חברון, כותב בעיתון הצבי, על מה שהוא רואה על עזה, והוא כותב ככה, 16 בעלי בתים, מאחינו היהודים, השם ישמרם ויוצרם, תושבים בה, ששם הם קונים גפן שדה, חנשל, חנשל, חנדל, זה מעין אבטיח חמר, קטן מאוד, ששימש בעיקר לתרופות. זה היה המסחר העיקרי שלהם, רואים את זה לאורך כל ההיסטוריה שם. שולחים ליפו וסובבים בסחורה בכפרים, שניים עוסקים ברחיים של לפני ברזל, המכורה לגויים, מכורה זה מכירה, ארבעה סובבים על הבתים בכל מיני סחורה, כי אישה לא תעיז לקנות חפצה מהשוק, והוא נותן את השמות, סר אליהו ארבס, נרו יאיר, סוחר בשולחני, שוחט אחד של אופת שלוקח מסניור יצחק הנזכר וסניור אליהו, סך 3 מג'ידי לחודש ויצחות להם עופות חינם. ויקח משארית העם גוש אחד לתרנגולת, ומביא סניור יצחק נרו יאיר, סניור אליהו, סחרו להם חצר נאה ויפרושו ממנה חדר אחד לבית הכנסת, שם התפללו שני וחמישי ושבת קודש, ויותר ממניין, יותר מניין, זאת אומרת מעל 22 ספרי תורה להם, אחד שהביאו מעיר הקודש חברון, תימנה ותיכונן, ואחד מעיר הקודש ירושלים, תימנה ותיכונן, והוא מספר, רק אהבה ושלום ישכנו בהם, ויש להם גם אחוזת קבר, בית עלמין ובית תבילה. זה תיאור ראשון כבר מסוף 1885, דצמבר 1885. אם אתם רוצים לראות את המשפחות שהיו שם, בנו של חכם ניסים אלקיים, מרדכי אלקיים, כתב ספר על אותה תקופה, הוא מביא בעיקר על התקופה שלו. אפשר לראות, אני שמעתי משפחות שגרו בעזה, אז היו משפחות חכם ניסים אוחנה, שהיה רבה של עזה, אגב הוא אחרי זה היה הרב הראשי של חיפה, אני יצא לי לדבר לא מעט עם נכדו, זיכרונו לברכה, פרופסור יובל ארנון אוחנה, שגם הוא קצת חקר את נושא עזה, הוא נפטר לפני כמה שנים מסרטן, ואפשר לראות את משפחות אל קיים, בשלוש, ארואץ, שאני גם כן פגשתי פעם את צאצאי המשפחה שעשיתי איתה, את המחקר, חכם יוסף יאיר, אני עבר לטור השמאלי, לא נעבור על הכל, כן, אבל בואו נראה, יש לנו את משפחת עמוס, ואני אחפש במקומן שוב משפחת קסטל, תקוב בטור השמאלי משה קסטל, ושני משה קסטל יש לנו, וגוזלן, חכם דוד קסטל, וכן, שוב משפחות קסטל, אני אדלג מפת חוסך הזמן, אבל מי שרוצה אחרי זה, נוכל לבוא לצילום, פה אנחנו רואים תמונות של משפחות שהיו יהודים בעזה, אומנם תקופה יותר מאוחרת, שצולמו, תמונות שצולמו בעזה. בואו ניקח עוד עיתון, הפועל הצעיר, מ-1911, מספר ככה, היישוב היהודי, היישוב העזתי החדש, מונה את שנותיו לא יותר מ-30. ביישוב הקודם נשארו לזיכרון רחוב היהודים מבניינים יפים, אולם ברחוב הזה שלפני כמאה שנה היה כולו יהודים בתפילה, מקווה וכו', אין עכשיו אף משפחה יהודית אחת, וכל בתם נמצאים בידי זרים. בית הקברות רחוק קצת מן העיר, הוא נמצא עכשיו בידי ערבי המסתיר ככל יכולתו, את דבר המצא בית הקברות הקדום של היהודים בחלקתו. אגב, זה בית הקברות שבו קבור רבי ישראל נג'רה, שאנחנו פעם נחפש את קברו, זה בית קברות, הוא היה באזור, היה שם מפעל בעזה לפני
50 שנה נקרא מפעל 7-Up, בנה את המשקאות של 7-Up, באזור הזה היה. כותב, מלבד זה מוצאים לעתים קרובות עמודי שיש עם כתובות עברית, שמוצאה מהיישוב הקדום. על עמוד אחד המתגולל באותה חצר, שלפנים היה בבית כנסת, ישנה כתובת כזאת, המלאך הגואל אותי מכל רע, יזכן לי לעלות לירושלים. רק אני אגיד, העמוד הזה נמצא בראש התל של עזה, בבניין שיש בו יום כנסייה יוונית, שהיא מאוד מעניינת, היא בנויה בכנסייה יוונית עם כיוון תפילה לירושלים, ושם נמצא הממצא הזה, בתחילת המאה ה-20, עם המלאך הגואל אותי מכל רע, יזכן לעלות לירושלים, תכף נספר מה קרה עם העמוד הזה. מתחת לכתובת חגו גם שם המחוקק, אולם פה הכתב מטושטש קצת. גם לפני ירחים אחדים מצא ערבי אחד בקרמו הקרוב לרחוב היהודים עמוד שיש, אורכו 3 מטר ואויו כ-70 סנטימטר, ועליו חקוקים שמות עבריים אחדים. לעמוד הזה ישנה גם כותרת שיש עם כתובת בעברית, אולם את הכותרת מהר הערבי להסתיר באדמה. מקומות היסטוריים עתיקים, היסטוריים, כן? היסטוריים עתיקים מראים, המקום שבו הפיל שמשון את הבית על הסרנים, ואת קברו של שמשון תרם שקברו אותו הרחב, בין צורה לשאול. ראינו קודם את התמונה שקיבלתי ממשפחת מרגולין. היישוב הנוכחי הוא כולו ספרדי, אולם כשהיו השנים כתיקונן והפרנסה הייתה בשפע, לא חסרו בעזה גם משפחות אחדות אשכנזים. אך האשכנזים האלה בטלו במהותן והתבוללו, כל כך באחיהם הספרדים, עד שקשה מאוד היה להכיר את אשכנזיותם. אבל האשכנזים התבוללו בין הספרדים. בתחילת המאה הקימה המושבה רוחמה. מי שהקימו אותה זה היהודי הזה שרואים בתמונה בשם צבי הירשפלד. הוא היה מקימה המושבה רוחמה. ביומן שלו שמצאתי בארכיון הציוני בירושלים, הוא מספר כך, בתושבת עשו אצלנו הקורסיה תלמידי בית ספר עזה, הקורסיה זה טיול, ונטעו אילנות, ואכלנו מפרי הארץ, וחגנו את חג ראש השנה לאילנות, כדין וכדת, בשירה ובזמרה. בין הירשפלד למשפחת אלקיים, לחכם ניסים אלקיים, ראש הקהילה, היו יחסים מצוינים, הם היו מבקרים אחד השני, אנשי רוחמה היו באים לעזה לקניות, אנשי עזה פעמים היו יוצאים למסחר ולעבודה במושבה רוחמה, ואנחנו רואים שתלמידי בית הספר העברי בעזה, בשנה הזאת, 1914, יוצאים לטייל בעזה. הירשפלד עצמו נפטר ב-1918, באופן פתאומי, והוא נקבר בבית הקברות הישן של ראשון לציון. עוד לפני כן הוא ביקש מאלקיים שימכור לו את העמוד הזה עם הכתובת המלאך הגואל אותי מכל רע יזכן לעלות ירושלים. כשהוא נפטר, העמידו את העמוד הזה על קברו, זאת המציבה על קברות של הירשפלד, זה העמוד, אני הגדלתי את התמונה, אתם רואים את הכתובת? המלאך הגואל אותי מכל רע, יזכן לי לעלות לירושלים. מי שרוצה יכול למצוא עד היום את העמוד על קברו של הירשפלד, בבית הקברות העתיק של ראשון לציון. והוא, כפי שאמרתי, היה בראש התל. 1914 פורצת מלחמת העולם הראשונה. ושלוש שנים אחר כך, 1917, עזה הופכת לחזית. אני אמרתי, המלחמות, גם בתקופת נפוליון זה קרה, שיהודים עזבו את עזה, גם כאן המלחמה מגיעה לעזה, והטורקים מגרשים את כל תושבי עזה. עזה מתורגם יהודים, גם ערבים, מגרשים אותם, חלקם עוברים לתל אביב, חלקם עוברים לכפר סבא, חלק עם תורות אחרים. ופה מתוך ספרו של משה סמילנסקי זיכרונות, הוא מספר על כל הגירוש של תושבי עזה, והוא כותב בסוף גם אילו משפחות יהודים ספרדים היו בעזה, עוד מתחילת המלחמה נפוצו זה בחו וזה בחו, ורק 3 משפחות נשארו עד לגירוש. האחד מהם לא שכח מסורת אבותיו, את רכושו לא יכול להציל, אבל 3 ספרי תורה הציל עמו מתוך המהפכה, והוא מספר על גולי עזה, אתם רואים בהמשך, עזה מתרוקנת, ופה היישוב היהודי בעצם מסתיים באותה שנה, הקהילה היהודית בעזה מתפזרת ולא חוזרת. נגמרה מלחמת העולם הראשונה, 1919. חכם ניסים אלקיים, שהיה מי שהקים את הקהילה ב-1886, בוער לו בעצמות לחדש את הקהילה היהודית בעזה.
והוא מחליט לעבוד לבד, אבל הוא פונה, לפני כן הוא פונה משפחה בבאר שבע, בשם משפחת מרגולין, אליעזר מרגולין, ואשתו צילה מרגולין, אגב, נינתה של צילה מרגולין, הסופרת יהודית קציר, חיברה ספר בשם צילה, מי שרוצה שהוא מביא את כל סיפור המשפחה, כולל סיפור המשפחה בעזה, מרגולין היה בעל תחנת קמח בבאר שבע, ואלקיה משכנע אותו להעביר את תחנת הקמח לעזה. הם הראשונים שעוברים, משפחת מרגולין, ואלקיה מגיע אחריהם, והם מתחילים לבנות מחדש קהילה, שהיא מאוד שונה מהקהילה שהייתה עד מלחמת העולם הראשונה. היא הרבה פחות דתית, אז הייתה קהילה מאוד דתית, הקהילה עוד פחות דתית, היא הרבה פחות מגובשת, מסוסטכת בתוך עצמה. יש שם בעיקר בעלי מלאכה שעזה נזקקה להם, אחרי מלחמת העולם הראשונה, הם באים ומוצאים שם פרנסה, אבל אין שום דמיון בין האופי הכל כך מגובש שהיה לקהילה בעזה לפני מלחמת העולם הראשונה, לבין זאת שהייתה בעשור, שאחרי מלחמת העולם הראשונה, שהתחיל ב-1919. בואו נראה ידיעה מהפועל הצעיר, מחודש מרץ 1921, אדר בית תפרש פ"א, מספר ככה, הפועל הצעיר זה היה בתאון המפלגה, שנקראה הפועל הצעיר, שימים הייתה חלק ממפאי, שימים זה תנועת העבודה, מפלגת העבודה. עזה, העיירה נחמדה זו שיש בה 18,000 תושבים, זכתה גם היא לאחדים מבני ישראל, יישוב תמידי וקבוע עדיין אין כאן. אנחנו מדברים על 1921, אמרתי ב-1919, הם התחילו לחזור, עדיין ב-21 לא הצליחו להתגבש. קרקע עדיין לא רכשנו במקום הזה, אבל בעלי מלאכה אחדים, מאחינו בני ישראל, התיישבו כאן ומתפרנסים בדוח הקרב. ומתוך זה זכתה עזה שיפתח בה גם מלון עברי, שאף הוא מתקיים בניסים. נמצא כאן אופי יהודי ותחנה יהודית, יהודים אחדים עובדים בממשלה, אחדים על ידי הרכבת, על ידי שדות המזרחי, זכתה עזה גם לשוב, שוחט ובודק, שיהיה מי שישחוט את הבשר ואת העופות שחיטה כהלכה. והיא הנה קהילה כמו כל הקהילות, עיר והם בישראל, מובן שפחות מכל נחות שוב בעזה, כאשר אין להם לתושבים יהודים מה לשחוט, והם שמחים אם יעלה בידם למצוא לחם לפיהם. שוחט שוחט ובודק שבקושי לחם לכם, מי מדבר בכלל על בשר ועל עופות. כן? יותר טוב היה בוודאי לא היו משתמשים בכסף זה לעזור באיזה אופן לבעלי המלאכה להסתדר כאן ולא יעזרו את המקום. כי הנה החיית הזהב, שען הזהב, ולמין החוץ לשוחט ובודק, ליישוב הערבי אולי, באירוניה. הממשלה מסדרת עכשיו בעזה תחנת ניסיון החקלאות. יהודי אחד עובד בה, שאר העובדים הם ערבים. כמובן שסביבות עזה מחכות ליישוב יהודי קבוע, האדמה היא כאן תורה ומבורכת, אולם ערביי עזה הם קנאים ושונאי ישראל. לא לחינם תרחה ועבדה את עבודתה באמונה המיסיון במקום הזה. ערביי עזה אינם רוצים לעת עתה למכור אדמה ליהודים. המאמר הזה לא חתום. את העיתון הפועל הצעיר ערך אדם מאוד מפורסם, זה היה יוסף חיים ברנר. העיתון היה יוצא פעם בחודש, ולדעתי זה העיתון האחרון שהוא ערך. כי חודש אחר כך, בחודש ניסן, תפריש פי א', פרצו מאורעות 1921 וברנר נרצח, באותן מאורעות ביפו. זה ממש הגיליון האחרון שהוא ערך, ושם הוא מספר על היהודים בעזה. עוד מאמר, מ-1923, מעיתון דואר היום, כן, מיוני 23, תמוז תפריש פי ג', אז בואו נגדיל את הקטעים הגדולים, ומספרים על יחסי היהודים והערבים בעזה, ותכף נדבר עליהם. הוא כותב ככה, באיזה סתירה אנחנו מוצאים בין הלכה למעשה בעיר הזאת? להלכה, תעמולה בלתי פוסקת נגדנו, תעמולה שפלה שכל האמצעים קשרים בשבילה, ולמעשה חיים של כבוד, שלום ושלווה בין היהודים והשכנים. יהודי עזה אינם נדחקים לפינה אחת כולם יחד, אינם מחדשים גטו חדשה, אגב, מאוד מעניין המילה גטו, אנחנו מדברים על שנת 23, עשור, יותר מעשור לפני השואה, אבל ואז המילה גטו הייתה כנראה בשיח. פזורים הם בכל רחובות העיר וסמטאותיה, ואין שום פחד ואין נוגע בהם לרעה. ומעשה שהיה בעת בועם שרשה התנגדות לעיר הזאת, לנהל את תעמול, ההתנגדות זה התנגדות הערבית, כן? לנהל את תעמולתם בכל עוז ופרחים אחדים, התחילו לידות אבנים על החכם. החכם זה חכם ניסים אל קיים, שהיה ראש הקהילה.
היהודים אתם במה נלחם החכם הזה נגד המעשים האלה? הראה בנחמה שלא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוח. כן, ברוח. הוא הוציא פיסת נייר ועיפרון מכיסו. עמד על מקומו בין השובבים האלה, והתחיל לרשום על הנייר את שמות המתנפלים. בו ברגע עברו אחדים מהגדולים שלהם, התערבו, ביקשו לעשות שלום, ובמלט שלא יפרסמו, מעלש, מעלש זה אין דבר. הלא ילדים מהם ולא יותר, ובאותו המעמד נעשה שלום, ואין רואים ואין שום יותר דברים כאלה. הוא מספר שבני העיר מנהלים תעמולה רחבה, לבל יזכירו חליל הבתים ליהודים, וכשאחד מהם זקוק להזכיר את ביתו, הוא בא לחכם, מציע לו את הדבר, והחכם כבר יודע לסדר את העניין. המחרחרים והנרגנים מפיצים שמועות על החלטת היהודים לכבוש את עזה, כמו שכבשו את שאר הרי הארץ, ומזהירים לבני הדתם, שידעו לגנן את בני הרעה, ושם בבית הספר עומד לפני המורה העברי, אחד מבני המשפחות המיוחסות של המקום, ומבקש שיכניסו את בניו לבית הספר העברי. וצעירים אחדים מתושבי המקום מציעים לסדר להם שיעורי ערב לעברית. האם התופעות האלה סותרות זו איזו? רק שנבין, אנחנו מדברים על התקופה שאחרי מלחמת העולם הראשונה, אחרי הצהרת בלפור. היחסים בין יהודים וערבים לפני מלחמת העולם הראשונה היו מצוינים. אחים של ממש, דו קיום אמיתי לשלום. אחרי מלחמת העולם הראשונה, אחרי הצהרת בלפור, הערבים מבינים כבר שליהודים יש גם מגמות מדיניות. ולכן, עוד אין עוינות, ואנחנו רואים שזה הולכים במשם, אבל זה כבר לא אותה לבביות שהייתה לפני מלחמת העולם הראשונה. כבר הערבים מתחילים להחמיץ פנים. ב-1921, שהיו הפרעות שברנר נרצח, היהודים עזבו את העיר לכמה חודשים וחזרו. חכם ניסים על קיים נשאר, אשתו עזבה, התפחדה, חזרה אחרי כמה חודשים. זאת אומרת, יש כבר מצב של מין חשדהו, אבל עדיין, בסך הכל הם חברים טובים, עובדים אחד עם השני, ושיתוף פעולה מלא. ואת הספר שמשון בעזה, צריכים לראות, תמורה שצילמתי, תכף תראו מתוך עיתון הארץ, ואם אתם יכולים לראות מה כתוב בספר שמשון בעזה, נפתח בג' ג' לחודש כסלב, מספר התלמידים 8, 3 תלמידות, 5 תלמידים, אפשר להיות החלוקה לכיתות, תוכנית הלימודים, כן, איזה, אין שם יותר מתאים לבית ספר בעזה, מאשר בית ספר שמשון, נכון? ופחות יותר, אבל רואים שהאוכלוסייה מאוד מאוד קטנה, וגם מספר התלמידים, בסך הכל מאוד מאוד קטן, אני לא מצליח להבין אם זה תפריש פי ב' או פי ג', אבל כאן השנים, 1922, 1923, פחות או יותר, אותה תקופה של הקהילה הזאת. ב-1957, אחרי מבצע סיני, צילה מרגולין כתבה מאמר שהיא סיפרה על החוויות שלה בעזה. הרי עזה כבשו מחדש גם מבצע סיני, אחרי זה כמובן נסוגנו בפעם הראשונה, שבן גוריון נסוג מסיני לחבל עזה, אבל במאמר שלה היא מביאה כל מיני סיפורים על עזה וגם שמות. אני מספרת ככה, היינו, צריך לקרוא את זה, לפנים גרו בה כמה מפחות של יהודים ספרדים, אבל כולם יצאו מנה בתחילת המלחמה. כעת, אחרי שנודע להם כי תשבה בעיר משפחה יהודית עם 5 ילדים, חזרו שתי משפחות מאלה שגרו שם קודם, משפחת אל קיים ומשפחת גבאי. בעלי, אבו יוסף, כי הבן שלה זה, ככה לא ערבים, יוסף מרגולין, זה שגם נתן לי את התמונה שהראיתי לכם, אז אבא אליעזר מרגולין יקראו לו אבו יוסף. נחשב לראש העדה היהודית במקום, הוא נבחר גם לחבר בית המשפט השלום העירוני, ופעם בשבוע ישתף בישיבות. עוד אנחנו רואים, בין המתיישבים שבאו לעזה מטעם ועד הצעירים, הייתה גם ילדת, גברת בלאו מבינה. היא דיברה רק גרמנית, עברית ידעה מעט מאוד, וערבית אף לא מילה. עוד מספר לנו, אחרי החברה, לאט לאט התחיל היישוב העברי בעזה לגדול, בא להתיישב רופא שיניים, דוקטור אימרה, הוא פתח מעבדה, באו חיית, רופא, שען, והתחילו לעסוק כל אחד במקצועו, בעיקר ללקוחות ערבים. באה לעזה גם קבוצה של מודדים צעירים, כדי מחלקת המדידות של הממשלה, הם שכרו בית ערבי ריק, והסתדרו לגור בו כולם ביחד, והיו יוצאים כל בוקר לעבודתם וחוזרים אחרי הצהריים. הם היו שבעה, אמירוב, אפשטיין, אשכנזי, גולדשטיין, ויינשטיין, לוי ופין, עד כמה שאני זוכרת בדיוק, כמעט כולם באו מתל אביב. אגב, לפי השמות, כולם אשכנזים, כן? אחריהם באו לעזה פקידים אחדים במשרדי המושל המחוזי, וגם רופא פנימי, דוקטור ישראלי, עם אשתו ובנו הפעוט, וכן בא והתיישב בעזה גם שוחט יהודי, מרגולוב, עם כל משפחתו.
ועוד עוד סיפור שהוא מספר שפעם הייתה בעזה גם חתונה של זוג צעיר, את הקדושים סידר השוחט גולוב. בכל בני היישוב הקטן, בלי יוצא מהכלל, היו אז בחתונה, באו אפילו כמה אורחים מרוחמה. כן סוחרה פעם ברית מילה של תינוק, כן סודרה פעם ברית מילה של תינוק שנולד בעזה. בהמשך הוא מספר שאחרי דוקטור ישראלי, בא דוקטור סיני, רופא עיניים, אך גם הוא לא נשאר זמן רב, אחר בא דוקטור בקמן, רופא כללי, הוא ידע להתייחס אל הערבים באופן של החשוי אליו אמון, וגם כבוד, והוא החזיק מעמד עד 1929. זה הזיכרונות של צילה מרגולין, אמרתי, מתקופת מבצע סיני. נעבור לעוד עיתון, עיתון דבר מאפריל 1927, מביא מאמר על עזה, אגב זה לא היה חריג, עיתון דבר באותה תקופה, הביא כל פעם תיאורים על כל מיני מקומות בארץ ישראל, ולתוך עזה הוא מספר על היישוב היהודי. היישוב היהודי כיום ישנן בעזה כ-50 נפש יהודים, ביניהם 4 עובדים במקצוע הרפואה, 2 שענים, חיית, 2 גננים ומורה, בעל מלון, חנבני שהוא גם השופט, בעל רחניים, טלפוניסטן, המקצוע כזה קרה לצחק טלפון, לא היו מחייגים ישירות, היה טלפוניסטן. 2 גננים אצל הממשלה וכו', כדומה, בית הספר ומטעם ועד החינוך. ולמרות ההשתדלות הרבה והרצון מצד הסקנים, להרבות את היישוב העברי כאן, הדבר אינו מצליח ביותר, היצר התל אביבי תוחף את רוב המתיישבים, והם עוזבים את המקום. בוא נלך רק לפסקאות האחרונות. אז אין לה כמעט שום קשר עם סביבה חקלאית עברית. הנקודה החקלאית היחידה נמצאת במרחק 3-4 שעות רכיבה מעזה, ובשנים שברוחמה היו עובדים פועלים עבריים, הם היו באים פעם, פעמיים לשבוע לקנות צרכי אוכל בעיר, או לשם עניינים אחרים. כעת עם הפסקת העבודה שם אינה ניכרת כמעט מציאותה. סיפרתי לקשר שהיה בזמנו עם רוחמה, אנחנו רואים ש-27 כבר הקשר הזה די התעמם. הוא מנסה עם היוד הזה שחתום על המאמר שאין לי מושג מי הוא, מנסה בנימה אופטימית, בעזה וסביבותיה יש מקום חשוב לאינציאטיבה, זו יוזמה העברית למלאכה ולעבודה. וכעבור שנתיים הכל משתנה. אנחנו מגיעים עכשיו ל-1929. פרעות תרפ"ט. אנחנו יודעים את הטבח, מכירים את הטבח שהיה בחברון, והיה במוצא, ובעזה, בחברון ביום שישי י"ח באב היה הטבח בחברון, ובאותו יום בעזה כבר האווירה מתחילה להתחמם. בשבת בבוקר מגיע אל חכם נסים אל קיים, אחד החברים שלו, אחד השכים, ואומר לו, חכם, תקשיב, השבב מתחיל להתחמם, הם קיבלו טלפונים מחברון, אנחנו שחדנו יהודים, מה קורה אצלכם, למה אתם לא זזים? אני מציע שתתרכזו באיזה מקום וננסה להגן עליכם. חכם נסים אל קיים קורא לכל היהודים, היהודים לא גרו במקום אחד, היו מפוזרים בעיר, מרכז אותם בבית המלון, והמשטרה הבריטית באה להגן עליהם, הם שומעים תקריות של אללהו אכבר ועד בחל יהוד, שהשבב, הנוער, מתחיל להתקדם לבית המלון, 5 שוטרים בריטים מגינים על המלון, ברגע שהפורעים הערבים מתקרבים, מתוך 5-4 בורחים. נשאר אחד שבאומץ עומד על משמרתו, אבל הערבים עומדים לפרוץ תוך בית המלון לשחוט את היהודים. היהודים נערכים למלחמה. הם יורדים למטבח, לוקחים סכינים. היה שם יהודי אחד, אגב, שהיה לו אקדח, בשם שהוא אקדח ברישיון, אז שהוא ירה באוויר, אז אשתו נבלה ולקחה לו זה שהוא לא הסתבך עם השלטונות. הרוקח בינתיים הכין בקבוקים ממי אש, מן חומצה מאוד חריפה, וכאשר הערבים הצליחו לפרוץ מדלת אחת לתוך בית המלון, כשנוכלו לרוץ במדרגות הוא שפך להם את זה לתוך העיניים, ואז הם הסתובבו בצרחות ויצאו, ומי שהציל אותם באותו רגע היה ראש עיריית עזה, חאג' שעיד אל שאווה, האדם הזה, שהיה מאוד מקורב ליהודים, מאוד מאוד מקורב ליהודים, בקשר טוב איתם, מגיע עם 2 הבנים שלו, עם סעדי ואז עדין, הם עומדים בפתח בית המלון, ומונעים מהערבים לפרוץ לתוך בית המלון. בינתיים גם הבריטים מתעוררים, ומבינים שכבר התחילו שם צעקות מה קורה בפלסטינה, והיו שם 2 קצינים בריטים, שהיו להם נשים יהודיות, והם רצו לבעלים, במשטרת עזה,
רוצו מהר, תארגנו את האורחים לשחוט את האחים שלנו. הבריטים מגיעים עם מסעיות עד פתח בית המלון, מעלים את היהודים על, אני לא זוכר אם זה היה מסעית אחת או שתיים, מעלים אותם על המסעית, ומפנים אותם למשטרת עזה. כשהמסעית מתחילה לנסוע, השבב, הנוער, עכשיו יש לו מטרה הרבה יותר נוחה, קופץ על המסעית להרוג אותם. ואז חד שעיד השאו, עם הבנים שלו, עולים על המסעית, ויושבים בחזית ומונעים מהשבב וכך מפנים אותם אל משטרת עוד עגבנייה ועוד שניים אל הפיפונים מפנים אותם אל משטרת עזה אולי כדי עשה מיוט מישהו מדבר מפנים אותם אל משטרת עזה והבריטים שומרים עליהם בעזה מחכים לרכבת שמגיעה מאלכסנדריה הייתה רכבת הלילה, מגיעה באחת בלילה מאלכסנדריה ללוד, שיוצרת בעזה עולים היהודים, עם אחד שהיד השבוע והבנים שלו, שהם עולים להגן על היהודים, נוסעים איתם ברכבת ללוד, ואף אחד מהיהודים לא נפגע, אבל כאן מסתיימת ההתיישבות היהודית בעזה, בעיר עצמה עד היום. מאז יהודים לא חזרו לעזה, הם חזרו כעבור כמה ימים לפנות ציוד, לראות מה קרה, לראות הנזקים שהערבים עשו להם, שרפו להם שם לסעיד השאו היה, הייתה מקולת, לבן שלו הייתה שם מקולת, סליחה, לחכם ניסים אל קיים, לבן שלו הייתה מקולת, ואיזה בעל בית מקולת מתחרה, שרף לו אותה, אבל בסופו של דבר, כל היהודים ניצלו, אבל הם עזבו את עזה עד היום. תראו מכתב שהיהודים שולחים להנהלה הציונית, משהו כמו, קצת פחות מחודש אחרי הפרעות, הם כותבים ככה, לכבוד הנהלה הציונית ירושלים, עידון המאורעות, עניין פליטי עזה, כן, היהודים היו פליטים, ביום שישי, 13/9/29, על פי בקשת הפליטים, סידרנו אסקורט מיוחד, שליווה אנשים אחדים לעזה, שביקרו את רכושם על המקום. הכל שלם חוץ מבית המלון, וחנות גדולה אחת שנשדדה כולה. כפי שמוסרים לי הפליטים, עזר ליהודים שמה, אחד מנכבדי עזה, חד סעיד אל שאווה, ובמקרה שתעשו איזו פעולה, בה תציינו ערבים שעזרו ליהודים משעת הסכנה, גם הערבי הנ"ל צריך להיות זכור לטוב. אגב, היהודים גמלו לימים למשפחת השאווה, וזה היה כבר, אני לא אכנס לזה עכשיו, בימים שבן אחר, רשד השאווה, היה ראש עיריית עזה בשנות ה-70, וישראל אז הצילה אותו כמה פעמים, אבל לא נכנס לזה. קיצור, זה היה סופה של הקהילה, היהודית בעזה, ואני שעברתי את הזמן, אז תודה על ההקשבה, ואם יש שאלות, אני מוכן לענות. תודה, חגי. בסיכומו של דבר, אפשר למצוא בין שפעת הדוגמאות שהבאת, המובאות שהבאת, הרבה מאוד שמות. אני יכולה רק להסתער שלא ידעתי שלמשפחת קסטל יש עבר כל כך מכבד בעזה, היות ואנחנו מיודדים עם עדי גמליאל והעמותה שלהם למורשת משפחת קסטל ויהודי ספרד, היינו מזמינים אותם, בכל אופן רק שלידיעתך בקרבנו, נמצאת מי שמשפחתה מוזכרת בספר צילה, והיא ודאי תאמר לך משהו על כך. שאלה אחת בינתיים, על פי אנציקלופדיית תדהר, רפי דניאלי שואל, על פי אנציקלופדיית תדהר לחלוצי היישוב ובוניו, הרב יצחק שוורץ, שימש בקהילה היהודית הספרדית בעזה כשוחט ומועל. מדובר בתקופת מגפת החולרה בעזה. האם יש לך מידע נוסף על הרב יצחק שוורץ? לא, לא, אני מודה שלא. אני מהשמות שהייתי, אני נפגעת עם אנשים, לא זוכר, דווקא שוורץ אני לא זוכר. מחלת הקולרה, באיזה שנה זה היה? אני מניח זה היה ב... 1902 היה, לא 1903, מתי הייתה הקולרה והמגפה הרצית בארץ ישראל?
אם אני זוכר נכון, היא הייתה ממש ממש בתקלת המאה, זאת אומרת, זה הגלגול הראשון של הקהילה היהודית בעזה, לפני מלחמת העולם הראשונה, זה מה שאני זוכר, אבל לא נתקלתי בשם הזה של יצחק שוורץ. רבי, האם אתה יכול להוסיף לנו מידע מתי הייתה מגפת הקולרה בעזה? לא, קראתי את זה באנציקלופדיית תידר, זה המילים שכתובות שם, אבל הבנתי כבר ממה שקראתי שלא לקחת את זה כמובן מאליו, כי למשל במקום הקבורה שלו טעו, כתוב שהוא נקבר בקייפטאון והוא למעשה נקבר בפריטוריה. אז אני לא לוקח את זה כמובן מאליו. הייתה מגפה ב-1902-1903, הייתה מגפת קולרה שהכתה בכל ארץ ישראל. אני מניח שגם בעזה, זה אני יודע ממחקר אחר שעשיתי, על בית הקברות טרומפלדור בתל אביב, שנפתח בעקבות אותה מגפת קולרה. אז אני מניח שאם הזכרת את זה, מגפת הקולרה, מי עכשיו זו אותה שנה, אמרתי, זאת הקהילה שהייתה מ-1886 עד 1917, אותה קהילה ספרדית, לכן השם שוורץ הוא לא ספרדי. כן, אשכנזים. מה? אשכנזים, אשכנזים. והקהילה אז ברובה, זה יכול להיות שהוא בא לתקופה מסוימת, אבל הקהילה ברובה הייתה ספרדית. אל קיים, אווה, צמוס, אוחנה, הם כולם היו, זו הייתה קהילה מאוד מאוד ספרדית. כן, כביכול לפי הטקסט הוא היה בקהילה הספרדית, זה גם לי לא, לא ברור. טוב, לפי הטקסט... לא יודע, אני לא נתקלתי בשם הזה, אני מודה. חגי, אני מבקשת שתסגור את המצגת, ובינתיים אני אשאל אותך, גיל שחם שאל, איך ואיפה אפשר לרכוש את ספרו של חגי, מה השם של הספר? הספר נקרא קהילה יהודית בעזה, הוציא אותו מדרשת ראשית ירושלים, שנמצאת בירושלים, הם עושים בעצם ב... בנבי סמואל, אז אם הוא ישלח לי, אני אשלח מספר טלפון של האחראית שם, אשלח לי בטלפון, כי לי כבר לא נשארו ספרים למכירה, הם מוכרים את הספר. אפשר לכתוב להם והם... שוב, איפה מוכרים אותו? במדרשת ראשית ירושלים. תשלחו לי מספר טלפון, יש לך בטלפון שלי, נכון? אוקיי, כן, בסדר. ואני, מי שישלח לי, אני אשלח לו את מספר הטלפון של האחראית על המכירות שם ב... זה עובר בקם, הם בעלי הזכויות על הספר. הם ימנו את הספר והם בעלי הזכויות. אני בכל אופן, אני אספר לכולם שאני אוציא פוסט היום או מחר עם רשימת הספרים שחגי פרסם. אני מבקש את חגי, אם תוכל לשלוח לי, את רשימת הספרים שהזכרת בהצגה שלך, במצגת שלך. היא יכול להיות שלא כולם... אני עכשיו שלחתי, אגב, בצ'אט, שלחתי את שמי ומספר הטלפון שלי, אז מי שרוצה יכול... כן. אני חושבת שרשימת הספרים ששלחת אליי, לא כוללת את כל הספרים האלה שהצטעת. לא, אבל כתבתי ספרים על התיישבות ביהודה ושומרון, כתבתי ספר אחד, אבל שוב, אני כבר לא מוכר חלקם, אני לא יודע איפה להפסיק אותם, יצאו במדרשת נצורים, אז כך שאני לא יודע היום אפילו איפה אפשר לקנות את הספרים שלי. חגי, אתה במהלך המצגת הזכרת כמה ספרים, לכן אני רוצה להוסיף אותם, לרשימה ששלחת אליי, כי בספרים האלה, כפי שראינו במצגת שלך, מוזכרים שמות של משפחות. את הספר, זה לא ספר שלי, יש ספר שכתב מרדכי אלקיים, שיצא גם הוא במדרשת נצרים, אז הוא נקרא 40 שנות התיישבות בעזה ויושב ורוחמה. אז אני מבקשת, שם יש את הרשימה הזאת. וגם את שם הספרים של פרטנורה, ומי הזכרת לפניו? אלה ספרים, אלה תיאורי נושאים שהם פרסמו, אני לא קראת ספרים, יש ספר שנקרא, ספר שמרכז כל התיאורי נושאים, יש מסעות ארץ ישראל של יערי, שם נמצא חלק מהם,
יש מסעות נוצרים בארץ הקודש, התיאורים הנוצרים, קטן בלי מיכאל אבי שלום, אבל גם ספר שמאוד נדיר למצוא אותו היום, אבל אם תשכי, אני אשלח לך את ה... אני מאמינה שבספרייה הלאומית אפשר יהיה למצוא אותם. כן. בכל אופן, את הספר של יערי, מסעות ארץ ישראל, זה נמצא בזמנו בהוצאת דביר, ושם יש את התיאורים של רבי משום ומלטורה, ורבי עובדיה מברטנורה, וגם... היו עוד נושאים, לא הבאתי את כולם, היו עוד תיאורים. נותנים תיאור מוחשי של היהודים בעזה. גיל שחם, מר חגי אובמאי, רשם את מספר הטלפון שלו בצ'אט. תודות, חוץ מתודות של כולנו, אז בצ'אט מסרו תודות מיכל כהן פרם, מיכל פרם כהן, סליחה מיכל, ושרה וייל, חגי, יש עוד שאלות, רבותיי? מישהו רוצה לשאול משהו? לא, רק להגיד תודה. אוקיי, אז הנה, תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה. מעניין. מעניין מאוד. חגי, תודה רבה, וכל טוב. אני שמחה שהתגברנו על כל הבעיות בפתיחה. ודחינו לשמוע הרצאה מרתקת. המצגת הייתה מצוינת. וכן, יש מידע גנאלוגי בהרצאה שלך, עובדה שני שמות, קסטל ואלקיים, אני זוכרת על בטוח, ואנחנו מההקלטה אנחנו נדוג את השמות הנוספים, ומהספרים שהזכרת, ותודה רבה. וכל טוב, טוב לכם. תודה לכל המשתתפים, ולהתראות במפגש הבא. תודה גם לך, עירית. דרך אגב, אני חייבת לך תשובה. אחת השאלות ששאלתי אותך במהלך ההתכתבות לקראת המפגש, הוא האם עזה מופיעה במפקדי מונטיפיורי? אז אני יודעת את התשובה. No. התשובה היא שהיה גירוש מעזה לפני מפקדי מונטיפיורי בשנת 1799, נכון? נכון, אז... היה גירוש זה. לפני המפקדים, והיישוב היהודי חודש אחרי המפקדים. זאת אומרת, בתקופת המפקדים... תראו, לא רציתי, אני יכול לתת 4 שעות הרצאה ליהודים בעזה, 1799 זה הכיבוש של נפוליון, נזכרתי, נפוליון בא ממצרים לכבוש את ארץ ישראל, והיהודים בגלל נפוליון, בגלל הקרבות בעזה נפוליון, עוזבים את עזה. ואחר כך הם באמת חוזרים, כמו שזה, העזיבה הייתה אז, שוב, בגלל המלחמה של נפוליון שבא לכבוש את ארץ ישראל, המסע הכושל שלו, כי הוא לא הצליח, בסוף הוא נסוג בחזרה לצרפת. והם חוזרים לעזה אחרי המפקדים, אחרי שנות המפקדים. חוזרים ושוב עוזבים ושוב חוזרים. אין יהודים בעזה בתקופת המפקדים, ולכן הם גם לא מופיעים במפקדי מונטיפיורי. אוקיי, תודה חגי, ולהתראות. תודה רבה. כל טוב, ביי.